שלום, שמי חיים רוטר, מומחה בהיכרויות והנחיה לזוגיות חווייתית. לפני כחצי שעה חזרתי מאולפני הרצליה, שם הצטלמתי לתוכניתה של דן ארון, תהיו בריאים, ולמעשה נתבקשתי לספר איך אפשר לחוות זוגיות טובה ולאורך זמן. אגב, החלטתי לעשות את הסרטון הזה עכשיו ולנצל עוד את האיפור על הפנים שלי ששם איפרו אותי באולפנים, וכן אמרתי בעצם מה זאת זוגיות. זוגיות זה כמו אוטובוס. אלה שבחוץ רוצים לעלות. אלה שבפנים, אחרי נסיעה ארוכה, רוצים לרדת. אבל יש גם כאלה שיושבים בתוך האוטובוס כמו תיירים, ונהנים מכל רגע, ונוסעים למרחקים, ובחברה טובה. כמובן שנתתי טיפים איך בעצם אפשר לשמר זוגיות טובה, אבל אני עוזר לרבים רבים לעלות לאוטובוס הזוגיות. וגם לכם בעצם אני יכול לעזור לעלות לאוטובוס הזוגיות, ליהנות מנסיעה טובה, כי לא רק להכיר בני זוג או בנות זוג, אלא גם לקבל בסיס טוב והנחיה מה מוביל לזוגיות טובה. אני אתן עוד דוגמה מה זה נקרא להוביל לזוגיות טובה. דמיינו שיש לכם רכב ואתם רוצים לנסוע לטייל ומחפשים בת או בן זוג כדי שייסעו איתכם. יש שתי אפשרויות. אחת זה להיכנס לתוך המכונית עם בת הזוג ולצאת לדרך, זה מה שנקרא זורמים. אבל לאן בדיוק לנסוע? מה אנחנו רוצים לחוות? מה אנחנו רוצים לראות? האם בת הזוג או בן הזוג שאיתנו מתאימים לאותו מסלול שאנחנו רוצים לעשות? אם אני רוצה לעשות טיול אקסטרים בג'יפים, כמובן שאני אצטרך לחפש בת זוג שתהיה גם כן מוכנה וגם קשירה לטיול כזה. אם אני רוצה לעשות טיול לתערוכות או למקומות של פרחים או לנופים שקטים ויפים, אנחנו צריכים למצוא בת או בן זוג כאלה שיהיו איתנו ושיחבו איתנו. אנחנו צריכים קודם כל לקבוע עם עצמנו לאן פנינו מועדות. באיזו זוגיות אני רוצה להיות? איך אני רואה את עצמי בזוגיות בעוד 5 או 10 שנים? מה בעצם אני מחפש? ואחר כך, עם מי אני אעשה את הזוגיות הזאת? את מי אני אחפש כדי שתהיה איתי בזוגיות? אלה הם הדברים שבעצם מהווים את הבסיס לזוגיות טובה. אז אם אתם רוצים שאני אעזור לכם למצוא עם מי לצאת לדרך, אבל גם להדריך אתכם כמו מדריך טיולים, איך לבנות את המסלול, לאן אתם רוצים להגיע, ואז תדעו גם מי מתאים או מתאימה לכם, אני כאן בשבילכם. אני רוצה גם להפנות אתכם גם למטה בלחיצה, לאחד מן המיילים הרבים שאגב נתקלתי בו אתמול, כמעט ושכחתי ממנו, שקיבלתי מאחת הלקוחות שלי ואני לא רוצה לדבר, תלחצו על הקישור, תקראו את המייל ויש רבים כאלה. אם יש לכם שאלה כלשהי, רוצים להתייעץ איתי או רוצים את עזרתי במציאת בן או בת זוג, מילאו את הפרטים שלכם כאן למטה ואני אחזור אליכם בהקדם. יהיה זה גם נחמד אם תעבירו את המייל הזה לאחרים, תאמינו לי, הם יודו לכם על כך. אני חיים רוטר, מומחה בהיכרויות לזוגיות והנחיה לזוגיות חווייתית. להתראות בהמשך.